לא נעים לדבר אחרי שהמיקרופון נבל נבילה אירוטית. אני לא יודע כמה מכם יודעים, אני אומר את זה כמבוא למבוא למבוא, שהשיר ששמעתם בבית טלי תמיר שאמונה על משה גרשוני באירוע הזה, תזכיר את זה, מלבד העובדה שהוא שר את זה ב-75, את השיר הזה כתב, את המילים כתב זלמן שניאור, והמוסיקה היא מוסיקה בדואית עממית. בעצם הפגישה הזאת, ההפגשה שגרשוני הפגיש פה, כן, מתוך זיכרונות האימא ששרה וכולי, וילדות ושיר אהבה וכך הלאה, אבל את הגלותיות הזאת של הזלמן עם המוזיקה הערבית המקומית, כבר בבחירה הזאת יש מסר שאין כמו גרשוני לבטא אותו. מבוא בית אומר ככה, אני מזועזע, כמו שאמרה הגברת ב-69, קודם. אני הוזמנתי לאירוע שמשלב, אמור לשלב, שני הומאז'ים, שני מחוות. מחווה אחת ל-45 שנה לאירועי מצר, מייסר, פה בקיץ 72. ומחווה רומה שני, כמובן, לזכרו של משה גרשוני. וכשאני בא ואני רואה פה תערוכה שברובה מכריע ציורים תלויים בחדרים, האמת שאני מזועזע. לא מרמת הציורים ולא מזכותם של ציירים לצייר, אלא מתוך התכחשות למסר העצום שעליו אני רוצה לדבר עכשיו, לאתגר העצום שהניחה פעולת מצר מסר ב-72 על סף האומנות הישראלית, ושהיא לא זכתה להתרוממות, לדווקא ולאור או לחושך הדברים שקורים בארץ ובתרבותה ב-20-30 השנים האחרונות. פה מאחוריי פעולה שנעשתה בתחילת מאי 1972, כחודש ויותר לפני שהתחילו בכלל אירועי מצר מסר, 5 חודשים לפני שיוזף בויס פוטר בדוסלדורף ויצא באופן הפגנתי מתוקשר עם תלמידים נאמנים בשערי האקדמיה לאומנות כדי לצאת מן האומנות אל החיים ולהתגייס לפוליטי. ופה ב-1972 מאי, 5 שנים אחרי כיבושי ששת הימים, קבוצה של 3 אומנים, שאנחנו יודעים את המשקל של כל אחד ואחד מהם, שפרס ישראל קטן עליהם, בין אם קיבלו או לא קיבלו, בין אם הם לחצו את היד לסערה או לסער ובין אם לאו. והם הולכים ביוזמתם כאקט הצהרתי, שמה לעשות שאיש זקן כמוני מורטט ממנו, אל יצחק בן אהרון, אז עדיין מזכ"ל ההסתדרות, שנה לפני שהוא פורש מהתפקיד, יצחק בן אהרון שמזוהה עם הומניזם, עם אוטופיזם הומניסטי, עם הומניזם אוניברסלי, עם סוציאליזם, עם אחוות אדם, שוויון וכולי, ומתעדים את הפגישה הזאת בבחינת מי שאומרים, אנחנו יוצאים מן האומנות, מן הסטודיו, סליחה, אל החיים, ואנחנו מצהירים בזאת במו הפגישה הזאת על איזה קרדו, על איזה אני מאמין ואיזה אני מתחייב, על איזה מחויבות ערכית, מחויבות אידיאולוגית. ובכן, יציאה, אני מעוניין באקט הזה של היציאה מן הסטודיו לדבר עליו 30 דקות. וכפי שתראו, היציאה מן הסטודיו אל הטבע היא המצאה רומנטית ידועה, אנחנו מכירים את שירי הנודדים הרומנטיים הגרמניים של שוברט ואחרים, שיר לילה של הנודד, חכה למחצית המאה ה-18, אנחנו מכירים את יומנו של משוטט של רוסו, השיטוט בבד בטבע היחיד. יש יציאה הרומנטית לטבע שהיא יציאה בסימן האני האחד שמזדהה עם הטבע. יש לעומת זאת, וכנגד זאת,
מסורת האוונגרד מתחילה ב-1854, כידוע לרבי מכם, פה יושבים פה הרבה אנשי אומנות שיודעים לפחות מה שאני יודע. אבל צריך לציין את זה, שגוסטב קורבה מצייר את הפגישה שלו במומפליה, שם 850 עם הפטרון הבורגני שלו ועם המשרת, שמסירים בפניו את הכובע ואומרים לו בונז'ור מסייה קורבה, שם הציור שנקרא גם הפגישה, הוא מטיל צל, הם, הוא עוצר את השמש, הם לא. כלומר, פה התחילה יציאה אל הטבע מבחינת התרסה אידיאולוגית אנטי-בורגנית, האומן כאנטגוניסט, מה שקרוי אוונגרד, חיל חלוץ, אומן לוחם. המהלך הזה זכה ב-1970 בארץ לפרפרזה סמי פרודית שיהושע נוינשטיין בחצר שלו ברחוב המנדב באבו תור יחד עם חבר שלו בשם גורדון שחזר נוינשטיין את המפגש הזה של קורבה בבחינת הומאז' שלו לאומנות האנטי-בורגנית. מכאן ואילך אומנות היציאה מן הסטודיו עלתה על שני מסלולים מקבילים, אחד המסלול הפוסט-רומנטי, נאו-רומנטי, גם כשזה יהיה רחוק מאוד מרומנטיקה, כמו כמובן היציאה המוקדמת מאוד, אנחנו יודעים היציאה כבר של האימפרסיוניסטים, זה ואן גוך מאוחר קצת יותר 888, אבל היציאה אל הטבע, אל הפלן אר, יציאה החוצה, אבל היחיד הפוגש נוף, היחיד הפוגש טבע, האומן הולך לעבודה של ואן גוך. המשכים של הדבר הזה, נגיד, מאוחרים יותר, מ-67, כשריצ'רד לונג, האומן המושגי תגידו, האנגלי, כן, יוצא להליכות שלו בטבע, לטיולים שלו בטבע, לפעולות שלו בטבע, ויוצר את הקו הישר הזה בהליכה שלו, הצעידה שלו שרומסת את העצם, יוצרת את הקו, לכאורה הוא עושה פעילות יותר אוונגרדית, אבל בעצם הוא ממשיך את הקו הרומנטי ההוא של קספר דוד פרידריך שמה, של היחיד ראיתם של ה... כן, ההלך מול הים הארפילי מ-1818 שבו התחלתי, כן? כי הוא עושה בעצם פעולת יחיד, היחיד ורסוס הטבע. אפילו ודאי כל המסורת הזאת של מה שנקרוי ארת, או אומנות האדמה, שהיא קשורה באיזשהו עקיפין, כן, לפעולות מצר מסר מ-72. אני אתם רואים כמובן פה את רוברט סוויצון, שימצא את מותו כשיפול פה ביוטה, באגם המלח ביוטה עם ההליקופטר שלו, כן? שהוא יוצר את הדבר הזה בתוך האגם. הוא, כמו החברים שלו אחרים, מייקל הייזר ודניס אופנה ואחרים, אומני הטל, אומני האדמה, כשהם עושים את האומיות הגרנדיוזיות, הקולוסליות, הגיגנטיות האלה, שם בטבע זה עדיין יחיד בטבע מול הטבע האינסופי, מול הטבע הנסגר. המהלך הזה זכה לעד ישראלי לא מוכר, שלא בוצע, כי אותו רוברט סמיצון, שהציע ליונה פישר ב-70 עבודה שתוצג מטעם מוזיאון ישראל. זו הסקיצה שהוא שלח. רוברט סמיצון הציע, כפי שהוא תיאר פה, שאדמת חמר אדומה תחפר ליד מערת המכפלה, תועבר להר המוריה, כלומר להר הבית, ותסודר שם על האדמה באותיות תש"ל, באותיות הזמן. אני לא יודע כמה גדולה העבודה הזאת, אני ודאי מרגשת מאוד שמציע אותה אחד כמו רוברט סוויצון, ושבא ומאחד את מערת המכפלה עוד לפני 94 של גולדשטיין וכולי, כן, עם הר הבית, לאור כל מה שאנחנו יודעים, מה שהראה מאז. האומנות היציאה החוצה הסביבתית בישראל, נהוג להתחיל אותה או להכתיר אותה עם העבודה המפורסמת הזו שנקראת נהר ירושלים מ-1970. פה שוב נוינשטיין ביחד עם ג'רי מרקס, שאתם רואים אותו פה אחראי על האודיו, כן, שם ליד אבו תור, הזמין כידוע ציבור להסתובב לאורך הוואדי ולהאזין למים מפכפכים לנהר ירושלים שהושמע מתוך 150 רמקולים קטנים. ככל שהעבודה הזאת היא כבר קבוצתית וככל שהעבודה הזאת יוצאת החוצה אל הטבע, עדיין זה המסלול של אומן וטבע, צופים וטבע, חוויית טבע, גם כשהיא עברה כמובן לרמה הכרתית צרופה, קרי מושגית. זה המקום להזכיר ולתת את הקרדיט לרעייתו של ג'רי מרקס, עליה השלום שמתה בדמי המאה, ג'ורג'ט בליה, האמא הגדולה, אם אתם שואלים אותי, של האומניות המושגיות בארץ, שלא זכתה לקרדיט שמגיע לה, שב-1970 יצרה במקומות שונים בישראל פעולה סביבתית בשם חבלים,
שהיא תחמה תחומים, פשוט רשמה את הרישום נוף שלה על ידי עצם התחימה בחבלים. עדיין זה המסלול שאני קורא לו המסלול שהוא פוסט רומנטי ביסודו. עוד אציין כמובן 73 מוטי מזרחי המהלך בוויה דולורוזה, עבודה מאוד ידועה, כן, בנתיבו של ישו, של הסמל הישועי, נוסע על גבו במקום צלב, וצלב חייב תמונתו שלו עם הקביים, הוא מחבר כמובן בין איסורים לאיסורים. המסלול הוא עדיין מסלול העני, גם כשהוא יוצא החוצה, אם לא לטבע, כמובן לירושלים של הוויה דולורוזה. ההשפעה הגדולה והתפנית הגדולה, שגם השפיעה על אביטל גבע, ההשפעה הגדולה, אבל החבורה של אומנים שאנחנו פה נספיק עוד להגיד אותם במהרה, כן, שאני רואה עוד, מבחינתי זה ההומאז' הגדול שלי כשאני בא לפה היום, ומתאכזב כמו שהתאכזבתי, וכמובן העבודה המפורסמת של יצחק דנציגר מ-1970, כן, שיקום מחצבת נשר, כן? כלומר, ללכת עם תלמידים מהטכניון, עם קולגות, מהנדסים, מדענים, אל פצע נוף אקולוגי כזה, ובסרטוטים, ובכל מיני הפעלות של דמיון, והפעלות בשטח של גבים, ואגירת טל וחחלה, לנסות לתקן את התיקון האקולוגי שלו. כישלון, לא חשוב. עצם המעשה הזה של יציאה כאקט של מחויבות חברתית, על אישית, שיתופית, חברותה אל פעולה שהאומנות היא בשירות החיים, כן, מעבירה את מה שנקרא ב-1850 אומנות למען ההפרדה בין אומנות למען אומנות לבין אומנות למען החיים, שבעקבות מלחמת 1848, פיצול כדור ידוע באומנות, כן? דנציגר אמר אומנות למען החיים. זה אוקטובר, זה אוקטובר 72. שערי ביסלדורף, יוזף בויץ יוצא נדמה לי מאחוריו, יורג אימנדורף, אם אינני טועה, אני לא בטוח ב-100%. על כל פנים, הפיתורים המפורסמים והיציאה החוצה, היציאה המגויסת, המתגייסת, הפוליטית, חברתית, המתחייבת. פה, ב-1970, פה, בדשאים של עין שמר, אביטל גבע יוצר את הפעולה הזאת. כן? של, הוא קורא לה ניסוי סביבתי, ניסוי התיישבותי, שהוא מכסה בגזם של עשב, של דשא, כן? את השבילים של הקיבוץ, ובעצם מחייב את האוריינטציה המחודשת של, כן, של חברי הקיבוץ מבחינת יחס בין אדם לסביבתו, או על המושג הדרך, הנתיב, איפה אני הולך, אם תרצו לאן אני הולך, איך אני הולך, מה פירוש המילה דרך. כן? העבודה הזאת היא הוצגה ב-1971 במוזיאון ישראל בתערוכת מושג פלוס אינפורמציה, התערוכה הראשונה המושגית שהוצגה בארץ בעצירתו של יונה פישר. שם גם אביטל גבע הפעיל את העבודה הזאת שאתם רואים אותה פה סמוכה, הצילום סמוך לעין שמר. כי מה שהוא עשה במשך 12 דקות משערי עין שמר עד כביש אפולה 65 אם אני טועה שמו, כן? ועל הגלה ריסס את הפס הצהוב שמימין, זה העקום הזה, כן? בבחינת השלמת סימון דרך שהוא השלים אותו מהכניסה לירושלים, כן? אל מוזיאון ישראל, הפס הצהוב, השוליים, בבחינת הדרך אל, בבחינת החיבור שלי, של הבית אל המוזיאון, הקשר של המוזיאון עם העולם בחוץ. כל זה באותו מסלול של מחויבות, מגויסות, ואני מאמין, וטעם האומנות. ולכן ב-72, כן, הוא רותם את התלמידים שלו, אביטל גבע, כן, שנמצא איתנו פה כמובן, כן, רותם את התלמידים שלו ככוחות סוס ל, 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 לחרישה, מבחינת ארבעית עבודה, אני אומר ארבעית עבודה כי גרשוני כתב ארבעית עבודה כשהוא הציג ב-80 בוונציה, כן, אבל זה ארבעית עבודה, כן, של ללא הקשרי שואה, של פשוט עבודה, עבודת אמנות, עבודה, מחויבות גופנית, סבל. ולכן גם כשהוא לוקח את התלמידים, פה אמנם זה לחיפה, לגלריה גולדמן, אבל כשהוא לוקח אותם ב-73 ברגל מעין שמר לפגוש את חיים גמזו, מנהל מוזיאון תל אביב, עצם המסע המחייב הזה, ההזעה הגדולה הזאת, אדם יזע ודמעות של אני מחויב, אם אני עושה עבודת אומנות, זה מחייב אותי גופנית, קיומית. היציאה החוצה מן הסטודיו היא בסימן תמרור דרכים. כמובן העבודה המפורסמת פה, אנחנו כבר במצר מסר של הספרייה האזורית, בקו התפר בין הכפר הערבי, כפרים ערביים, לקיבוצים הישראליים,
פיזור המיכלים וברזל עם מאות, אם לא יותר, ספרים משומשים ממפעל עמניר הסמוך, כן, שהפך לספרייה אזורית שהערבים ויהודים מחליפים שם ספרים ומייעצים אחד לשני כדאי לקרוא, לא כדאי לקרוא. כלומר, הפעילות החוצה הזאת היא פעילות שיש לה איזה אופק אוטופי, אופק חברתי אוטופי. כמובן מיכה אולמן באותו אירוע, שנותן את החברים, כן, החלפת האדמות המפורסמת שלו. החברים מהקיבוץ שחופרים את הבורות של בור מטר על מטר על מטר או יותר, כן, מסעינים את האדמה על ה... כן, על הטנדר, מסיעים את זה אל הכפר הערבי, בכפר הערבי צעירים מקומיים חופרים את המטר, הערבים חופרים מטר על מטר את הבור, ומעבירים את האדמה אל הבור הישראלי. הבור הישראלי נשפח לבור הערבי, הבור הערבי נשפח בור ישראלי. זאת אמירה שהיא גם קונקרטית, היא גם עבודת אדמה, ובאותה עת זה כבר לא רגב אחר רגב, כי ב-72 זה כבר שטחים כבושים, כן? ופה עבודת האדמה יש לה משמעות פוליטית, ומחאתית ברמה האוטופית החיובית של הדבר. זה מיכה שב-1970 כבר חפר בורות. נכון, בהשראה לא מעט של עבודות הפרספקטיבה שם בחוץ, בשדות שעשה ין דיבץ המושגי, אבל כשמיכה אולמן חופר את השלוש בורות האלה, אלה הם כבר קברים, אלה הם כבר שוחות, מוטיבים שיחזור עליהם מאוחר יותר. וגרשוני כמובן, אני קצר מאוד כי זה שטח של טלי פה, כן? אבל כשהוא מבקש מחברי הקיבוץ, להביא לערב בחדר אוכל את הצילומים האישיים מהאלבום המשפחתי או פספורט או צילומי פספורט ותולה מסביב צילומי אדמות סתמיות שהוא צילה מסביב בשטח, באזור והחברים מתכנסים והוא אומר לכל אחד תצמיד את הצילום האישי שלך לאדמה שאתה בוחר ומתחילה שם מלחמת עולם על אדמות זה שלי לא, אני הייתי קודם הרי אין מבוא טוב מזה לוויכוח ולשיחה על שטחים ועל אדמה ועל ציווי טריטוריאלי ועל אגו וכיוצא באלה הדברים והיה דוב אורנר כמובן שביקש מהחברים כן, לאסוף זבל מקומי, כן, והוא קבר את הזבל כן, את בבור אחד גדול, זו העבודה שהוא עשה מקבילה בחצור אגב, או עבודה חשובה שלו אחרת ב-78, אפרופו יציאות מן האומנות בסימן של מחויבות ומגויסות, שהוא הגייס את, כן, את החברים מקיבוץ חצור במסעית והסתובבו, כן? בין קיבוצי האזור כדי לדון ולעורר שיחות בנושא שלום. מוזיאון השלום הנייד קראו לזה. כן? בין השאר קלה את עצמו בכלוב של שלום ברחוב דיזינגוף בתל אביב. והייתה גם במצר מסר, גם אפרת נתן שמציגה לנו פה את הוידאו שלה בחדר הסמוך. שהיא עשה כבר עבודה יותר, אמנם בחוץ, אבל יותר בסימן אסתטי, צורני, של התחברות, כן? אל סביבה, דרך שליחת החוטים, חיבור השיער שלה לעצים, או עבודה אחרת שהיא עשתה יחד עם נחום טבת, כן, וחברים נוספים, שעמידה בשדה והצבעה אל שלוש פרספקטיבות, מבחינת יחס, שוב, במסורת שהייתי קורא לה הנאו-רומנטית הזאת, של אדם יחיד טבע וכו' וכו'. אבל רוב העבודות של בצר מסר היו בסימן האחר של האומנות למען החיים ולא האומנות למען האומנות. לא האומנות למען הצורה, אלא האומנות למען התוכן, אוקיי, שבו הצורה משרתת את התוכן במובן החברתי הפוליטי שלו. ולכן, במסורת הזאת של שנות ה-70, הור שנות ה-70, בהירואיקה הפוליטית, אומנותית, אומנותית פוליטית של שנות ה-70, 74, פנחס כהן גם, שמקים את האוהל היחיד שלו במחנה הפליטים ליד יריחו, הוא אומר, גם אני פליט, הוא מסב את תשומת הלב במקביל לכל בעיית הפליטים, שבעקבות, זה כבר 74, זה כבר, אני לא זוכר, נראה לי שזה היה לפני יום הכיפורים. אחרי אוקיי, זה היה אחרי הכיפורים. או עבודה אחרת מ-74 שהוא עשה, שהוא הזמין אומנים ערביים מארצות ערב ואומנים ישראלים להתקרב אל הגבול ככל, עד שייצרו אל לקוחות ביטחון, ושמה במקום שהם ייצרו להטמין מתים ברזל ולסמן בכך את גבול התרבות שבתוך הגבול הפוליטי של השטחים ושל כן, המלחמת הלאומיות. אגב, האיש שם באמצע פרוע השיער הזה, מרק שפס, מנהל מוזיאון תל אביב לימים, אז עדיין מוזיאון ישראל. 75, ג'רי מרקס הולך אל קו התפר של ירושלים, בין ירושלים המזרחית מוסלמית לירושלים היהודית, כן? ומצלם צילומים, סנאפ שוטים, כן? לוקח אותם לרמת הגולן, מניח אותם ברמת הגולן, על האדמה ויורה בהם עם מרחק של כך וכך מטרים. והאדמה של הגולן מתחברת, כן? מוטזת על הצילומי הגבול הירושלמי או האין גבול הזה, או שאלת הטריטוריה, כן? הזרות של רמת הגולן, הזרות שלו כאמריקאי ויהודי בישראל וכך הלאה, כל כולה עולה פה לדיון.
בעבודה של יהושע נוישטיין שבא לבקר אותו ומביא איתו מאבו תור את הכלב שמושקה הרבה מים שיורד כן, ומתחיל להשתין במרץ מסביב ונוישטיין רץ אחריו ותולה שטח חיוני, שטח חיוני כי הוא קרא את הספר, כן, The Territorial Imperative של רוברט ארדרי כן, על כיבוש טריטוריאלי כצורך ביולוגי, כן, בסיסי הטיעונים והאידאות של כן, אפרופו שטחים, אפרופו מלחמה, אפרופו קונפליקט לאומי, עולה מתוך עבודות האלה שהן גם מטאפוריות, אבל בעיקר הן קונקרטיות. הן בשטח, הן נוגעות באדמה, הן נוגעות בפצע, עצמו תוכבות האצבע לתוך הפצע. נוישטיין מ-83, כן, על גבול לבנון שם בתל חי, מניע, ממקם עבודות קש בצורת מטוס, מלא אותם באש, ונותר עם האפר של מעין מטוס שנפל. ואין צורך, כן, זה השנה, ב-74 אני חוזר אחורה, 74 תלמידי בצלאל דואשים, אביטל גב המורה שלהם, מיכה אולמן מורה שלהם, גרשוני מוביל שם לא, במידה לא רבה מועטה את המרד, יחזקאל ירדני שמציג פה, כן, תומך במרידה הזאת, שבה תלמידים מבינים, כן, לפני יום הכיפורים ואחרי יום הכיפורים, זה אחרי יום הכיפורים, זה גבי קלזמר, שיחד עם שרון קרן, אז הם היו צמד, גבי ושרון, מציגים קראו לזה, כן? באים לטקס חלוקת אותות בתיאטרון ירושלים, והם חבושים כל כולם כפצועים קשה עם, עם אותות הקרב עליהם. עבודה אחת מיני עבודות רבות שהם עשו. תלמידי בצלאל אז הם מסתובבים, זאת חברתו דאז של, של שרון קרן, הקרמיקאית עירית אבא, הקרמיקאית המעולה, כן? הופכים למטרות חיות ויוצאים יחד עם תלמידי בצלאל אחרים ותלמידי החוג לתיאטרון, בהפגנה ב-73 כנגד המצעד בירושלים. הגברת השנייה מימין זאת אשתו הראשונה של המרצה. המרצה עצמו מתחבא מאחור כי הוא יודע שהשוטרים מחכים כבר למטה להרביץ. ויעצרו את אשתו ואותו לא, כן? המהלך של שנות ה-70 של היציאה מן הסטודיו, אם היה כך מהלך של רדיקליזציה מתמדת, של מחויבות מתמדת עם הסכנה שהייתה כתובה מראש, בלתי נמנעת, ושאביטל הבין אותה. שם ב-78, שהפך את גלריה הקיבוץ למטה החתמה לתמיכה במכתב הקצינים לבגין, אפרופו, שלום, לא שלום עם סדאת, איפה אתה? למה אתה מתמהמה, אוקיי? ושם על הקיר, שמציירים את היהודי מניח תפילין של שגאל, כהתרסה נגד שלטון המפד"ל, זבולון המר עליו השלום, כשר כן, החינוך והתרבות, שלאחר המהפך וזורקים את הבוץ ואת השיירי ירקות וכולי, ובעקבות זה הגלריה נסגרת ובעקבות זה אביטל פורש מאומנות ומקים את החממה פה. כלומר, היציאה מוחלטת מהאומנות, האומנות בכלל. לאחר מכן, דלדול מתמשך לאורך שנות ה-80 של אותה פעילות הירואית שהפיינה את שנות ה-70 של האוונגרד הישראלי. אז ב-81 יכול עזרא אוריון עליו השלום, מה לעשות, חבר'ה מתים, כן? ללכת לאנפורנב שבנפאל, כן, שמה בהימאליה, ולהיות בהן עם גרסה מחודשת של קספר דוד פרידריך של האדם מול ים הערפילים, אוקיי? או יכול לעומת זאת, ב-85, מבצע הררת של... בני אפרת כמובן, בליון. שבצרפת, אוקיי, עם הפרדות והסוסים שמובילים את המוניטורים שמקרינים, כן, אירועי פליטות, 85, באירופה אירועי פליטות, כן, ברחבי העולם. אבל בעצם המהלך הזה תם, במידה רבה מאוד אפשר, אז הוא כמעט ותם, מלבד שוליים שיוזכרו פה בקיצור נמרץ, האומנות הישראלית בסוף שנות משמל, משנות ה-80 ועדיין 90 ואילך, חזרה אל הסטודיו, ודאי שהיא נתקה את עצמה מהמחויבות הזאת של אביטל גבע וחבריו, של נצר מסר, כן? של גרשוני וחבריו, של מיכה וחלה, כן? וחזרו אל הציור ואל הסטודיו המוגן שם, כל אחד עם האגו ועם הנרקיסיזם ועם הפנטזיה, ויצרו ציורים דברים יותר חשובים ופחות חשובים, זה לא משנה כרגע. חשוב לי שמבחינת ההתכחשות למה שקורה שם בחוץ, מבחינת הרמת הידיים של האומנות, היו חריגים, דוד ריב המשיך, כן, כמובן, כן, נדיד אריק אוכל ילדים בציורים שלו מ-2001 ובציורים רבים אחרים שלא לדבר על הצילומים שלו בווידאו כל יום שישי בבילעין,
כן, והיה כמובן מיקי קרצמן שצילם לא אחת מחנות פליטים ואת החומה וכך הלאה, ורבים וטובים, וטרטקובר וצבי גבע ולארי אבולסון וכמובן ברטנה, כן, יעל ברטנה שעושה את הדברים מחוץ לישראל בעיקר. ישנם גילויים שרובם, אגב, דני קרוון, רובם של דור ותיקים, רובם ילידי שנות ה-50, דני קרוון, הרבה יותר מבוגר. ואז אתם שואלים אותי, רק רגע, אבל יש את כל המהלך הזה שאנחנו שומעים אותו מאז שנות ה-90, שנות ה-2000 בעיקר, של מה שנקרא relational art, אומנות בסימן הקהילתי, היציאה למען הקהילה של אומנים. אז יש יציאה של אומנים. זה 2002 דוקומנט ה-11. זה תומס הירשון בסדרת המונומנטים שהוא בנה. הוא הולך פה לשכונת עוני בקאסל שבגרמניה, שכונה של מהגרים, ויוזם את ההקמה של המזנון הזה, שגם ישמש במה, מזנון לאוכל זול למהגרים, שגם במה לכל מיני פלקטים כתובים אידיאולוגיים בנוסח יוזף בויס. אבל ביסוד הדברים, וזאת התמונה האחרונה שעליה אני רוצה טיפה להרחיב ולומר ככה. ב-1800, אנחנו חזרנו לקורבט. זה ציור ידוע מאוד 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 של קורבט שנקרא האומן בסטודיו, הצייר בסטודיו, הצייר באטליה. וכמו שאתם רואים, הצייר מצייר ציור רומנטי בתוך האטליה. אם תראו פה למטה אפילו יש את הכובע האצולה, זרוק על הרצפה משמאל, וישו צלוב מצד שמאל, כלומר כל הציור המיתי, הרומנטי והנאו-קלאסי, כל כולו נרמז פה, כן, בציור של צייר בסטודיו. אבל לא זו בלבד שמצד שמאל יושבים נציגי המנהיגות הפוליטית, החברתית של העולם, כולל מהפכן סיני שיושב עם הכובע הסיני שלו, כולל גריבלדי שעומד פה עם הכובע המצחייה, עם הבנדרולה על הזה, כולל מי שיושב שם זה נפוליון השלישי, ומימין אנשי הרוח, בודלר שיושב פה מצד ימין, שומפלרי הסופר שיושב פה באמצע, האיש עם הזקן מצד שמאל, פרודון האוטופיסט, ברית האומנים והפוליטיה, והעיקר מבחינתי, הסטודיו הוא שקוף, רואים את העולם שם בחוץ, והשאלה שעולה פה לסיום היא, בפנים או בחוץ? איפה אתם גומרים? בפנים או בחוץ? איפה אתם מלחינים? בפנים או בחוץ? ואתם שואלים את השאלה הזאת לרגע כל מה שקורה בתרבות ובפוליטיקה הישראלית. ובעינינו מר צד השמאל המתמעט של החברה הישראלית, דברים רעים מאוד קורים. ואותו אתה שואל את עצמך, אתם האומנים שהובלתם את... אתם האומנים שבאתם מן השמאל, שהקדמתם את הפוליטיקאים, הקדמתם את אוסלו, הקדמתם את הרבין, הקדמתם. הם בעבודות האלה שראיתם בשנות ה-70. מה קרה לכם? לאן נעלמתם באלף, לאן נעלמתם בעין שם בסטודיו? כיצד זה כולכם לא נשמע פה? כן, בסיטואציה האיומה שבה אנחנו נמצאים שהולכת והופכת לאיומה מיום ליום. ואז אתה אומר לעצמך, רק רגע אחת, כן, הייתכן שאנחנו פה, כן, עוסקים בהלם הכישלון. האם דווקא ההירואיזציה הזאת הרדיקלית של שנות ה-70 שלא שינתה דבר ושהעלתה בעקבותיה את הימין כפי שלא עלה בימין, מהפך וכיוצא בזה כל מה שקרה, האם ההלם הזה הוא הסבר? האם ההלם הוא יסודו בעצם האוונגרד שקרא לעצמו בור ברגע שאמר אני הולך קדימה, אני הקדמה, הבורגנים יבואו מאחור, חיל המאסף ומצא את עצמו לבד והציבור לא איתו ופתאום יחיל לדבר על עצמו וראה את אוזלת ידו? האם זה אובדן תחושת המקום, ירידה בתחושת המקום וזניחת המקומיות וזניחת האידאה של המקום הזה שאנחנו כל כך מכירים אותה בעולם בכלל, אפרופו גלובליזם, כן? שאחראית לנתק הזה ממחויבות כלפי המקום? האם אפרופו גלובליזם עקרון ההפרטה שמכל עבר, שגם באיזשהו נקודה חלחלה לאומנות אל הפרט, אל ההפרטה, אני פרט ואני עוסק בפרט, כן? תהיינה הסיבות אשר תהיינה, אני רציתי לקרוא להרצאה הזאת לצאת חובה. חשבתי על הביטוי לצאת ידי חובה, ואני אומר לאור כל מה שאמרתי, לא רבותיי ולא אומנים, לא לצאת ידי חובה אלא לצאת חובה. תודה רבה.